אז ככה, רציתי לעבור על מה שהיה לנו היום. קודם עברנו על מה שהיה לנו בנסדק, עכשיו נעבור קצת על הביטקוין, קצת בעיות מעט על זהב. ברמת העיקרון, בטווחים הגדולים יש לנו SMT, כמו שאנחנו יודעים. עכשיו אנחנו פה, נלך גרף רבע שעה, נלך ל-7-8 בבוקר, נראה מה פספסנו, מה שנקרא. קו הכחול שסימנתי מראש, זה הקו של 7 בבוקר, בנקודה הזאת. אוקיי? כאן היה לנו ירידות מאוד יפות, אבל אני לא בטוח שהיינו מספיקים לתפוס אותם. כן היה אפשר לתפוס אותם, כן יש לנו פה תנועה של מוכרים, יש לנו פה תנועת נזילות, קצת רואים כמה הקונים הם חלשים, ואנחנו יודעים שתנועות באות בכפול 2, זאת אומרת לרוב יש ירידה, עלייה קטנה ועוד ירידה, בעצם העתקה של תנועות, אבל מה שהיה יותר נוח לתפוס היום זה היה העסקה פה, שימו לב, חזרנו לתוך fair value gap רבע שעתי, יורדים גרף דקה, בגרף דקה יש לנו פה SMT, מעולה, בין Q1 ל-Q2, בין איתרים לביטקוין, אנחנו עוברים לסחור בביטקוין, בנקודה הזאת כבר היינו יכולים לתת כניסה יפה בין זה לזה, ככה פה סגרנו מתחת, חזרנו, אנחנו עושים פה סטופ, פה כניסה, אפשר אפילו היה לחכות לחזרה, כי אנחנו יודעים שאנחנו סוגרים הרבה מתחת, ואנחנו סוגרים חזק מתחת, בדרך כלל יש לנו תנועה של חזרה לתוך ה-fair value gap, גם אם היינו נכנסים בנקודה הזאת, סטופ, היינו שמים לצורך הדוגמה, בנקודה הזאת, עדיין היחס סיכוי שלנו היה מדהים, אוקיי? לאחר מכן, יש לנו בטווחים הגדולים, fair value gap, מעולה, הנה ברבע שעתי אנחנו יכולים לראות פה fair value gap, שאיתריום חוזר אליו, וביטקוין לא חוזר אליו, מה שיוצר לנו פה, מה שנקרא SMT fill. בנקודות האלה היינו רוצים לחפש כניסה, הכניסה שלנו הייתה יכולה להיות בגרף דקה, הנה, שימו לב, בנקודות האלה חזרנו, כאן כבר חזרנו, אפשר לראות, גרף דקה קצת היה מבלבל אותנו, היינו פה רוצים להיכנס, בדרך כלל יש לנו שתי אופציות להיכנס, ב-fair value gapים, בתוך fair value gap אנחנו אוהבים לראות או לקיחת נזילות, זאת אומרת, אנחנו רוצים לראות סוג של טרטל סופ, כאן נוצרנו טרטל סופ, או SMT. אפשר להגיד שזה גם SMT, כי שימו לב, הגבוה הזה לקח את הגבוה הזה, כאן הגבוה הזה לא נלקח על ידי הגבוה הזה, יש לנו פה גם SMT מסוים, מאוד נחמד, וזה היה באמת העסקה האולטימטיבית נראה לי לאותה השעה. באזור הזה סגרנו כבר ב-fair value gap, פה סגרנו כבר מתחת, חזרנו, כמו שאנחנו יודעים, סגרנו כל כך חזק למטה, אנחנו יודעים שלרוב תהיה לנו קצת חזרה לטווח ומשם נמשיך. כניסה לצורך הדוגמה כאן, בנר הירוק אפילו אפשר להיכנס, סטופ, אם נכנסים באזור הזה, באזור של הכניסה, באזור של תחילת ה-fair value gap, אז אפשר לשים פה סטופ, והיחס סיכוי מדהים, יכולנו לקחת את זה עד לכאן, עסקה מאוד יפה, ואם לא היינו מקדמים סטופים והכל, גם יכולנו לקחת את זה יותר נמוך לאזורים האלה. מאמין שלא היינו מצליחים להחזיק עסקה כל כך הרבה זמן, יש פה אחלה סיכוי, כאן אנחנו כבר עמוק ברווח באזורים האלה, והיינו יוצאים מהעסקה. בכל אופן, בנוגע לעוד עסקאות, פה יש לנו את הסשן השלישי של הסשן של Q3 של הסשן השלישי ו-Q4 של הסשן השלישי. יש לנו פה SMT ביניהם, זאת אומרת פה לקחנו, אנחנו כבר כאן יכולים לצפות להיכנס לעסקה. יש לנו פה כניסה, אבל שימו לב איזה חזק סגרנו למעלה, כן יכולנו לתת פה כניסה, סטופ כאן ולקדם סטופ אגרסיבי, אבל לרוב אנחנו יודעים שאנחנו חוזרים לאזורים האלה לכניסה, זאת אומרת לרוב אנחנו יודעים שאנחנו סוגרים חזק ואנחנו נראה מאוד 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 עבה, אנחנו יודעים שסביר להניח אנחנו נרד ואז משם נעלה שוב. בכל אופן, היה לנו פה עסקה נחמדה, מה שכן, יש לנו פה אחלה fair value gap, ואנחנו לא שמענו עדיין את ה-SMT הזה, שימו לב את הירידה הזאת, למטה הירידה הזאת, גם אם היינו שוברים ועושים פה טרטל סופ, ולא היינו שוברים את זה, יכולנו להיכנס אחלה כניסה. חזרנו לתוך fair value gap, שיצרנו קודם לכן, אנחנו עדיין עם ה-SMT, יכולנו ב-50%, או אפילו עדיפות, לסגור בשנית על fair value gap, בנקודה הזאת להיכנס עם סטופ כאן, או בנקודה הזאת של 50% עם סטופ מתחת לזה, אחלה תפיסות, והיינו יכולים לקחת תמונה מאוד מאוד מכובדת. נעבור לזהב. הזהב היום היה ממש דומה לנסדק, ועשינו כבר סקירה לנסדק, אז על הזהב אנחנו נעבור ברפוף קטן. ככה. מה שיש לנו פה, אנחנו רוצים את 7 בבוקר, יום שלישי אנחנו. הנה, סימנו קודם לכן. מעולה. גרף, רבע שעה. בואו נראה מה היה לנו פה. כבר אנחנו רואים שהיה לנו פה את ה-SMT פה, שגרם לנו לירידה הזאת, אבל זה כמו בדיוק שהיה לנו בנסדק, כמו הייתה יותר מתגמלת. בנסדק אנחנו כבר עלינו מהאזורים של 5, התחלנו לתקן כבר, פה עד 6.5 רק ירד, עד 6 רק ירד, ככה שזה באמת היה קצת יותר מתגמל. גם כאן היה לנו איזה SMT בין הירוק לאדום, כמו שאתם רואים. יכולנו פה לתפוס איזה תנועה יורדת, אולי את התנועה הזו. בנוסף, נראה אם אנחנו רואים פה עוד משהו. לא רואים פה עוד משהו רציני, מה שכן, שימו לב, בנקודה הזאת, שימו לב פה נמצא, כאן, בנקודה הזאת, יש לנו fair value gap רבע שעתי, כאן יש לנו את רגע אחד, זה, מעולה, שימו לב, אנחנו נמצאים תוך fair value gap רבע שעתי, צריכים שכסף ירד, בקורלציה עם זהב,
אנחנו כן יכולנו לתפוס כנראה פה עסקה בכסף, אנחנו נמצאים בתוך פיירווייל גאפ, שהוא לא נמצא גם דרך אגב בזהב, מה שיוצר לנו גם שבירת קורלציה מסוימת, שרק מעודדת אותנו שנרד. נוכל להסתכל פה אם היה לנו איזה SMT, בנקודות האלה היה לנו גם SMT, שימו לב, הכחול, Q4 לא לקח את Q3, את ה-Q הירוק, אז יש לנו פה SMT. הכניסה הנכונה הייתה לטעמי בתוך כסף, אפילו שהוא פחות כיף למשחק, כמו שאנחנו יודעים, אבל עדיין, בכל זאת, שם הייתה פיירווייל גאפ. באזור הזה כניסה, סטופ כאן, ותנועה מאוד מאוד מתגמלת, זאת אומרת, הכניסה שלנו כאן, לצאת כאן זה מאוד מאוד מתגמל. זהו בגדול למה שלנו היום, אנחנו השתמשנו בעיקר ב-SMT, ו-FVG, ופיירווייל גאפ רבע שעתי SMT בטווחים הגדולים, או לקיחת נזילות בטווחים הקטנים, או SMT בטווחים הקטנים, או לקיחת נזילות בטווחים הקטנים בתוך הפיירווייל גאפ רבע שעתי. זה באמת העסקאות המעניינות שהיה לנו היום, לטעמי בכל אופן, ניפגש מחר.